ברוכים הבאים לישרוטל אמבסדור, מלון מושלם לחופשה משפחתית שלווה בחוף אלמוג. ישרוטל אמבסדור הממוקם בחוף אלמוג עבר שיפוץ נרחב ומושקע ומזמין אתכם לחופשה רגועה ומזמינה מתמיד. ישרוטל אמבסדור הממוקם 5 דקות ממרכז אילת מהווה איש של שקט להורים ולילדים. במלון המחודש שטחים ציבוריים רחבי ידיים, 251 חדרים וסוויטות, מסעדות משובחות וכל הפינוקים של בית מלון לזוגות ולכל המשפחה. לישרוטל אמבסדור 4 בריכות שחייה מרהיבות, 2 בריכות שחייה למבוגרים, בריכה לפעוטות ובריכת צוללנים המשמשת לאימוני צילה של אורחי המלון לפני יציאתם אל הים. הנוף הייחודי הניבט מכל פינה במלון, הרי אדור מצד אחד ומימיו הכחולים המשגעים של ים סוף מן העבר השני, מעניקים תחושה פסטורלית מופלאה. בישרוטל אמבסדור סוויטות משפחתיות וחדרים מזמינים. סוויטות חדשות המעוצבות בסגנון עתיק עם שילוב עשיר של עץ, סוויטות גן מהודרות, חדרים עם מרפסות הפונות לים או לבריכה, וחדרי משפחה מרווחים במיוחד. פנים החדרים תוכנן בהתאם לאופיו המיוחד של המקום, כאשר הגוונים הבולטים בווילונות, המיטה והספות הם חום וטורקיז כצבעי הערים והים. החדרים האיכותיים מצוידים בכל הפרטים הקטנים שמשלימים את הפינוק האמיתי בחופשה. מיני בר, ערכת קפה ותה, מייבש שיער, כספת וכמובן טלוויזיה. אירוח מפנק עם שירות ברמה גבוהה כמיטב המסורת בישרוטל, חלום של חופש המשלב ים וטבע, מלא בחוויות וריגושים. והדובדבן שבקצפת, מועדון צלילה מנטה, משתייך למועדון ספורט הים האדום, מועדון צלילה למקצוענים וחובבנים, המוזמנים לנסות צלילת היכרות או סתם שנירקול לכל המשפחה. ישרוטל אמבסדור, מלון מושלם לחופשה משפחתית, המציע רוגע ושלווה בחוף אלמוג. זו לא חופשה, זה חופש. ישרוטל, מלון לכל חלום.